Stay back! What the hell's going on? You tell me. Just one second, he's fine, and now come the knife. Hey. Dirty sons of bitches. Wait a minute. What's he done to you? And that's what they done. I got no choice. Brooks, you're not going to hurt Haywood. We all know that. Even Haywood knows that, right, Haywood? It's the only way they let me stay. What the hell did you do to set him off anyway? I didn't do nothing. I come in here to say fairly well. And you heard his parole come through. חומות של תקווה, נכון? הנוכל אורן אברהם הוא לא כך דומה להוא מחומות של תקווה שהעלילו אותו, העלילו עליו עלילת רצח, כן, אנחנו מדברים על משהו אחר. הוא מישהו שעשה כל מיני מעשי הונאה ומרמה, ובין לבין ותוך כדי, בין היתר בעודו יושב בכלא, היה מזמין מגשי פיצות, 40 מגשי פיצות לישיבת ממשלה, שלח לשופטים נערות ליווי לבית, תוך כדי שהוא משתמש בפרטי האשראי שלהם. פחות זה מה שהשופטים אמרו. כן. ולכן הוא ממשיך לשבת בכלא. עכשיו הוא אמור להשתחרר אחרי 4 שנות מאסר, לא רוצים לשקם אותו כי כנראה הוא קונדסון רמאי כזה, והוא רוצה להישאר בכלא שלא ישחררו אותו. הוא איש גדול, הרי אני חובב הקונדסון והשיגועים, אני הרי מעריץ אותו, עד שיום אחד במקרה פליקס חלפון ידידי והוא התאכסנו בפרק זמן מסוים באותה אכסניה, ואז הוא נתן לפליקס, פליקס נתן לו את הטלפון שלי ואני צרחתי על פליקס, גם דיברתי עם אורן, אמרתי לו איך אתה נותן לו את הטלפון, האיש הזה אסור להסתובב לידו, אפשר, אבל הוא איש מדהים. כלומר, הוא לא כזה מה הוא עשה עם הטלפון שלך? זה בן אדם, לא עשה כלום, פחד, נתן לי כבוד, זה בן אדם, אני יודע שאני יכול להחזיר לו, זה בן אדם, איך אפשר שלא לאהוב איש כזה? הוא עשה לכל מיני שופטים, הוא איש שמטריל את המערכת, בכל מקום צריכים אנשים כאלה, הם מוסיפים לנו צבע לחיים. לא, למישהו לקח לנו כסף. עד שאתה הקורבן שלהם, ואז אוי ואבוי, אתה תתחיל לבכות. אגב, מעניין אותי איך אתה תחזיר לו בדיוק, מה, תשלח לו 40 מגשי פיצה לכלא. תדאג איתם, נעשה אותי ותראה. יש כאן דבר אחד שהוא באמת רציני והוא עצוב, וזה העניין של השיקום של הרבה מאוד אסירים שלא מקבלים את ה... לא יודע, פריבילגיה, זה לא פריבילגיה, זה דבר מהותי, זה דבר חשוב. זה לטובת החברה. נכון, ובסופו של דבר הם יוצאים החוצה בלי שיקום, וחוזרים לעשות את אותם אסירים. אז להשאיר בן אדם בכלא אחרי שריצה את עונשו, אין אפשרות. לא, ודאי שלא. הוא יכול להחזיר את עצמו אבל בקלות. תגידו, בסוף הוא לא מתאבד בסוף? זה שנשאר בכלא? מי? הוא לא מתאבד בסוף? לא, זה שיוצא מהכלא ולא מסתגל לחיים בחוץ. זה שיוצא מהכלא בורח ומתאבד. לא, הוא לא בורח. יש את מורגן פרימן. לא, מורגן פרימן נשאר בחיים. מורגן פרימן והשני הולכים לזכות מקסיקו. אחד האסירים הזקנים משתחרר ואז לא מסתגל לחיים בחוץ. הוא מתאבד. ואז הוא מתאבד כאדם חופשי. דרך אגב, אני אומר לך משהו כזה, שאם הוא משתחרר,